האושר האמיתי של בן אדם, בן אדם מאושר, הוא לא נמצא בגוף, הוא נמצא ברוח. אתה רוצה עכשיו להיות בן אדם מאושר, תעצים את הרוח שלך. לדוגמה, באת לשיעור תורה, החכמת היום, קנית קניין גשמי או רוחני, כולם מבינים קניין רוחני. כשקנית קניין רוחני, אתה חוזר היום הביתה, בן אדם יותר מאושר ממה שהיית קודם לכן. כי לפני כן לא ידעת כמה וכמה דברים, חזרת היום הביתה עם תוספת ידיעה, אתה יודע יותר היום דברים שלא ידעת קודם לכן. ולכן אני עכשיו, לדוגמה, ללמוד לאהוב או ללמוד לשמוח, או ההרצאה שאנחנו מדברים עליה היום, אתם תחזרו היום הביתה, אם תיקחו את ההרצאה לתשומת לבכם, אתם תהפכו להיות אנשים יותר מאושרים ממה שהייתם קודם לכן. קניתם קניין רוחני, קניין שאף אחד בעולם לא יוכל לתת לך. למשל, $1,000 או שיעור תורה. $1,000 יביאו לך הנאות. איזה הנאות? תקנה אדידס חדשות, תקנה שעון יפה, תקנה חולצה של בוס, תקנה עוד נעליים של תנין, בסדר גמור. שמת נעליים של תנין, הנאה רגעית. 5 דקות הנאה, חבר אמר לך, וואו, איזה נעליים יפות. 5 דקות הנאה, אולי שעה הנאה, אולי 3 שעות הנאה. 1,000 שקל או שיעור תורה. מה יגרום לי להיות מאושר? 1,000 שקל או שיעור תורה? התשובה היא שיעור תורה הרבה יותר מ-1,000 שקל. מה יגרום לי להיות מאושר? לתת 1,000 שקל למישהו או לקבל 1,000 שקל ממישהו? כשאני נותן 1,000 שקל למישהו, אני עכשיו מרגיש גיבור. עשיתי מעשה אצילי. וכשאתה נותן 1,000 שקל לבן אדם, בעצם הוא הולך עכשיו לפרנס את המשפחה שלו, הוא לוקח את ה-1,000 שקל, נותן אותם למשפחה שלו, במשפחה שלו השתבח שמו לעד, הילדים יאכלו עוף היום בגללך, הפכת עכשיו להיות בן אדם מאושר יותר. עשית קניין רוחני שאף אחד בעולם לא יוכל לקחת לך אותו. למה? כי עשית מעשה רוחני בנפש שלך.